טוב, אז מסחי ביקורי ים, אנחנו ממש ככה נהנים מהם, ים מאוד מאוד נחמד, המרתון של המים הפתוחים, מחר בחופי נתניה, 10 קילומטר בשעה 6:15, הזינוק 5:45, יש תדריך, אני רוצה להסביר מה אתם עושים. מתחילים ממש ממש פה, בנקודת ההתחלה, שוחים עד למצוף, זה נראה ירוק, אבל זה בעצם צהוב, אתם פשוט לא רואים בדיוק מדויק. עוברים לצהוב הראשון, ומתחילים לעשות 4 פעמים את ההקפה הגדולה. סתם לידיעה כללית, הצלע הארוכה זה 1,075 מטר, 100 מטר, אפשר לראות ש-400 מטר זה עד למצוף האדום. זה המסלול, את כל 4 ההקפות, פה יחכה לכם קיאק ממש לסיום, 10 מטרים מהמצוף, עוברים דרך הקיאק ולכיוון החוף, הסיום שלכם זה פה. הסיום לא יהיה בדיוק בנקודת התחלה, הוא יהיה קצת יותר קרוב לסוכת המציא. אנחנו ניגע ב-5.3, ב-6.35 הזינוק, בערך חצי שעה לפני, יהיה תדריך על המסלול, אנחנו הולכים לדייק בזמנים. יוצאים להקפה הראשונה והקפה השנייה, חוזרים חזרה לכיוון הסיום ממש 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 פה. שימו לב, 5.3 לא חייבים נקודת האכלה, רק אם רוצים. יש לכם פה אוכל וג'לים. לאורך כל המסלול יש סירות ויש קייקים שמלווים אתכם. לכל קייק וסירה יש גם ג'לים וגם מים במקרה הצורך. 3 קילומטרים, הקפה אחת מאוד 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 נחמדה, לא לשכוח לעבור בין הקייק למצוף. הקייק הזה יסמן לכם, תסתכלו עליו, הוא יראה לכם את שער הסיום, כדאי לראות את זה כבר לפני. בדיוק אותו דבר, 1,600 ו-800 מטר מזנקים ביחד. מזנקים ביחד בשעה 7:30. כולם יוצאים באזור הזה ממש ממש חזרה. ה-800 מטר מגיעים עד לפה, עד לנקודת ההכלה, יהיה לכם חסקה, ואתם ממש חוזרים חזרה בקו ישר לנקודת הסיום. זה ה-800 מטר. ה-1,600 מטר מגיעים מסביב, לכיוון המצופים האדומים. המצופים האדומים הם במיוחד לצורך ה-1600 מטר, כך שהם לא אומרים לכם שום דבר. עושים את ההקפה פעם אחת מעבר לקייק ולנקודת הסיום. כל שאלה שיש לכם, אנחנו לרשותכם. אם ראיתם אותנו לידכם, לא לשכוח לחייך, כנראה שאנחנו מצלמים. שיהיה המון בהצלחה ותיהנו במסחה מדהים.